אני קוקט. אני לא תכנתי לעשות את הסרטון הזה, אבל בעיה קטנה. בדיוק עכשיו, ממש עכשיו, לפני כמה דקות, פרסמו את המיונים לקורס לוחמי האש. אני לא ציפיתי לזה. המיונים היו אמורים להיות, כמו שמופיע בסוף כל פרק, עוד איזה 200 פלוס ימים מאיתנו, בערך 7 חודשים. ופתאום, אני בטעות נכנס לאינסטגרם. מה אני רואה? נפתח מכרז לקורס לוחמי אש, שזה אומר שהקדימו את המיונים, שזה אומר שכנראה, אם אני לא טועה, המיונים הם עוד בערך 3 חודשים. I'm cooked. אני לא יודע להגיד עד כמה אני מוכן. אין לי מושג. cooked. בגלל שאנחנו במלחמה עכשיו, כמובן איראן והכל, אני תכנתי לעשות סרטון על איך אני מתאמן בבית, כי המכון שלי סגור. עשיתי כמובן אימונים בבית, לא עצרתי את זה. ואני כרגע במשקל של בעיה, קצת בעיה, זה בא משום מקום, לא תכננתי את זה בכלל. אני מרגיש קצת התקדמות באימונים, כן, לא שלא, אבל 3 חודשים זה כלום. 7 חודשים זה היה משהו אחר, 3 חודשים זה כלום זמן. אני יודע שאני עדיין אתאמן הרבה ואתן מעצמי הרבה, אבל זה כלום זמן. נראה לכם שאני אהיה מוכן לזה, אני מקווה מאוד. כל התהליך אני אתעד פה כמובן, נראה מה נעשה, אולי נגביר את האימונים, אני לא יודע מה נעשה. אנחנו נגלה את זה תוך כדי. לפי מה שהבנתי זה מיונים של 300 תקנים, שזה יהיה בשתי קורסים, זאת אומרת קורס ראשון ויש גם עתודה לקורס הבא. הבנתי. ידעתי לכם גם שמשום מקום פיתחתי זקן. זקן מלא, לא יודע אם זה מתאים לי, אבל זה לא יתאים לכבאות כמובן, כי אחת מהדרישות של הכבאות זה בלי זקן. אפשר שפם כנראה, אבל בלי זקן שכזה זה בטוח. צריך להיות חלק, מגולח ומסודר וייצוגי ויפה. מישהו כמוני, עם דקיק של לא קצת יד בזה, האם אני אצליח לעבוד את המיונים? עכשיו, בזמן מאוד מאוד קצוב וקצר שיש לי. האם אני אצליח לעזור לי, לעזור לכם, לעזור לי, לעזור לכם, לעזור לכם. אני עוד אחשב את הצעדים הבאים שלי, ואני אחזור לכם עם תשובות. האקאונט יעודכן כשיפורסם תאריך רשמי. עד אז כנראה שאנחנו מצפים שהמיונים הפיזיים יגיעו עוד כ3 עד 5 חודשים מרגע סגירת המכרז, שזה ב14 לשביעי. עד אז כמובן כנראה יתקיים המיונים הרפואיים, הפסיכוטכניים שעליהם נעשה סרטונים בהמשך. אלא אם שינו את הסדר. אש עליכם, ביי.